ריקוד זוגות, שם השיר אם תלך, מהפרויקט של עידן רייכל, המילים והלחן של עידן רייכל, והשירה של דינדין אביב. אחיזת יד שמאל ביד שמאל, יד ימין של הבן על מותן הבת, שני בני הזוג באותה הרגל לאורך כל הריקוד, אנחנו מתחילים ברגל ימין, פסיעה הצידה, צעדה תימנית לאחור. מתקדמים שלושה צעדים לפנים ומושיטים רגל שמאל באלכסון לפנים ללא העברת משקל. ממשיכים ברגל שמאל, אחת, שתיים, שלוש. הבת הסתובבה סיבוב שלם, באה לצד השני והניחה את יד ימין שלה על הכתף שלי. ממשיכים. לימין משקל וניעה, שמאל משקל וניעה, שתי צעדות תימניות לאחור, בימין ובשמאל, ובשתי פסיעות אנחנו פונים ומסיימים עם הפנים נגד כיוון ההתקדמות, כשהבן במעגל החיצוני. חוזרים על החלק הראשון פעם נוספת, דרוך, צעדה תימנית לאחור. מתקדמים לפנים, שלוש, הושט, החלף מקום. מצד לצד, צעדה תימנית לאחור, צעדה תימנית לאחור, ובשתי פסיעות אנחנו פונים פנים אל פנים במקום לפנות, הבן במעגל הפנימי, הבת במעגל החיצוני. חלק שני, רגל ימין לאחור, כפיפה לאחור ושיוף ברגל ימין, ומתקדמים, שתיים, שלוש, ארבע. בארבע אנחנו כתף אל כתף, מין חצי גב אל גב כזה, והידיים כאן עם אצבע צרדה. מסתובבים שמאלה, שמאל וימין, בצעדה תימנית לאחור. נחבר את כל הקטע הזה ביחד. ימין, שתיים, שייף. קדימה, שתיים, שלוש, ארבע, שמאל. ימין, צעדה תימנית לאחור. אנחנו מושיטים את הידיים, ובשתי פסיעות ברגל ימין מחליפים מקום, ימין ושמאל, וממשיכים ימינה שלוש, סיבוב שלם. שמאל פתח סקל, וחזור לאחור ולפנים, מעין צעדה תימנית, וחלק הזה חוזר פעם נוספת. אחורה שתיים שייף, כתף אל כתף שלוש ארבע, שמאל, ימין, צעדה תימנית לאחור. שתי פסיעות וימין, שמאל, ימין, שמאל. וחוזרים למקום שלוש, הבן טיפה מאחורי הבת כדי להתחיל את הריקוד מההתחלה. אם תלך, וזה הזמן להודות לגדי שהשיר הזה היה בעצם שמור בשבילו, והוא שחרר לי את המוזיקה לבקשתי, אז תודה גדי. בבקשה. חבק אותי ככה, מי ישמע אותי בסוף היום, מי ינחם ויגיע רק אתה יודע. ואם תלך למי יחכה בחלון, מסמלה של חג שיגיע, יחבק אותי ככה כמו שאתה מגיע. כשתלך לשמש את זה בשדה המוזר, בוקר וערב פניי שחולמות כל היום על ידיך. כשתבוא תיצא אותי משתי ידיך, משדה לנהר תרחוץ את פניי ותגיד לי מילים כמו שרק אתה יודע. אם תלך מי יחבק אותי ככה, מי ישמע אותי בסוף היום, מי ינחם ויגיע רק אתה יודע. תלך למי יחכה בחלון, בשמלה של חג שיגיע, יחבק אותי ככה כמו שאתה מגיע. Yeah.